Yep. שלום, יש לי שובר לפרצל קלאסי. הנה הכל. יש להם גם בקנון החולון. לא, אני זוכר את הבחור הזה, כי אתה עובד בקנון חולון. דרך כלל אני קונה את זה בקנון חולון, זה יותר קרוב לי. אבל זה סניף, גם שם הם עובדים היום. אני חושב שכן. יש להם בעוד כמה קנונים, בעיקר בקנונים. אני אחלתי לזה בקנון. לא, אבל שם הם עובדים נראה לי רק עד 8. היום רגיל. לא עובדים נגיד. כן, חולון הכל סוגרים מוקדם בדרך כלל, לא יודע למה. הכל סוגרים שם מוקדם. פה הם עובדים יותר פה, קודקים. מה קורה, יוסן או... מה אתה, גלים, תסליקה, יוצאים?
פרצל פיצה, 29. עם דרגה שלהם הנקניקיות. זה חתיכות קטנות, יכול להיות גבינה, יכול להיות נקניקיות. הנה יש בית נקניקיות, בית שדר גבינה. same expiration at end of February. Both McDonald's and both this, but this I have many. אני הזמנתי פרצל קלאסי. ולארוזי, והשני סופר וקינמון.
זעתר, פרמזן יש? מה עוד אפשר? פרמזן, סומסום? מה עוד אפשר? שום? מה עוד אפשר? קצת מלח. אוי, תודה. רצית. בייסיק אבל לא בייסיק. כן, אני חושבת את זה. אז זה על מבלים. You like it? It's like a seat there, I think. I remember we had the seats there. We are gone already. No. We didn't. We can take a seat here, Rika. Or here. Thank you.